שמי אלינה, ואני אספר על חמשת האלמנטים בטבע, הקשר שלהם אלינו וליוגה. אז יש לנו אלמנט אדמה, מים, אוויר, אש ומרחב, והאלמנטים האלה קיימים גם בתוכנו. הקשר בינם לבין הגופים שלנו בנקודת מבט של היוגה, הם שיש גם 5 גופים בעיני היוגה. לנו יש לנו את הגוף הפיזי, הגוף האנרגטי, הגוף המנטלי, הגוף האינטלקטואלי והגוף של השמחה והאושר העילאי. אז חוסר איזון של אלמנטים מסוימים בגוף שלנו יכולים להשפיע על הרגשות, על הפיזיות, על האנרגיה בגוף, רמת האנרגיה, ועל הנפש, מצבים נפשיים למיניהם. יש לנו כלים שיכולים לאזן לנו את האלמנטים האלה. אז הכלים האלה באים מעולם היוגה באופן של נשימה ותנועה. אז נתחיל מאלמנט ראשון, אלמנט האדמה. אז אדמה זה יציבות, ביטחון, שורשים. כאשר האלמנט הזה מאוזן, אז יש תחושה של קרקוע, של ביטחון, שגרה בריאה, קשר עם הגוף. כלומר, אני בתנועה, אני מקשיבה, אני מזינה אותו, נכון. כאשר האלמנט לא מאוזן, זה מתבטא בעייפות, דיכאון, תחושה של כובד, חרדה, חוסר יציבות רגשית, והתעסקות סביב הישרדות. אז אם קצת ניכנס ממש יותר עמוק, ההשפעה של חוסר איזון של אלמנט האדמה על הגוף הפיזי, יכולים להתבטא על ידי כאבים בגב התחתון או עצירות. וההשפעה של האלמנט על הגוף האנרגטי, זה יכול להתבטא כעייפות כרונית או קושי בזרימה של אנרגיה, מה שזה משתמע לכם מזה. אז התרגול שאנחנו נעשה, מדובר קודם כל תרגיל נשימה, וגם תרגיל במנח פיזי, מעולם היוגה. תנוחת הלוחם, כך שאיפה ובנשיפה נביא ידיים אל הלב. שאיפה רגל ימין צעד רחוק אחורה, עקב אל המזרון, הרגל האחורית, כף הרגל, פונה 45 מעלות. ברך קדמית נכפוף אותה. האגן מביט הצידה, ידיים עולות, גובה כתפיים, נשימה. הרגליים מתמלאות בעוצמה, נפרוס אצבעות הרגליים כמו שורשים. לעומת זאת פלג גוף עליון רך, נינוח. מבט מעבר לאצבעות יד קדמית. נביט על הקצה של האצבעות ונאפשר לכל העולם כמו להתטשטש, להתפוגג לאינסוף. נמשיך לנשום. יד אחורית אחורה, יד קדמית למעלה. מבט למעלה. ניישר רגל קדמית. יד שמאל בתוך פנים הברך, יד ימין עולה למעלה. נשימה. ונעלה. צעד קדימה. שאיפה. משאיפה ידיים אל הלב. נמשיך עם רגל שמאל. שאיפה רגל שמאל, צעד אחורה, עקב אל המזרון. ברך קדמית נכפוף אותה. רגל אחורית, הזווית שלה היא 45 מעלות. תן לידיים לצוף, גובה כתפיים, מבט מעבר לכף יד הקדמית, ברך ימנית, מביטה קדימה, עוצמה ברגליים, יציבות, נוכחות. הידיים נינוחות, רפויות. משקל הגוף מתפזר באופן אחיד,
בין הרגל הקדמית לאחורית. יד אחורית אחורה, יד קדמית למעלה, מבט למעלה. נשימה. ניישר רגל קדמית, יד בתוך פנים הירך. יד למעלה, מבט למעלה, משולש. ונעלה. צעד קדימה. שאיפה. נשיפה. תרגיל נשימה לחיזוק של אלמנט האדמה. אנחנו נתמקד בנשימות עמוקות ונשיפות ארוכות. אפשר לשבת באופן שנוח ומתאים. אם יש צורך אפשר להביא כרית מתחת לישבנים. אם אתם מזהים שהברכיים גבוהות ועולות למעלה, אז כשאנחנו שמים כרית מתחת לישבנים, אוטומטית הברכיים יורדות. זה מאפשר ישיבה הרבה יותר נוחה. שימו לב שנוח לכם. אנחנו נתחיל בנשימה. כמובן אפשר גם לבצע את הנשימה הזאת בשכיבה על הגב. אז בשאיפה נמלא בטן, בית החזה, כתפיים. ובנשיפה נוציא דרך האף לאט לאט לאט. שאיפה ל4, בטן, בית החזה, כתפיים. נשיפה איטית ל8, דרך האף, גוף נינוח. שאיפה נמלא בטן, בית החזה, כתפיים. נעצור לרגע וננשוף ברכות דרך האף, לאט. נעצור לרגע. שאיפה דרך האף, נמלא בטן, בית החזה, כתפיים. נעצור. נשיפה רכה בשליטה. נעצור. פעם אחרונה, שאיפה. עצירה. ריכוז בין הגבות. נשיפה, אפשר לעצום עיניים. עצירה. נחזור לנשום באופן טבעי. נביא ידיים אל הלב. תודה רבה. אלמנט המים זה הרגש והזרימה והגמישות שלנו, פיזית, מחשבתית. כאשר האלמנט הזה מאוזן, אז יש לנו רגישות כזאת איכותית, אנחנו רגישים בצורה אמפתית, טובה, מאוזנת, אינטואיציה מפותחת, גמישות מחשבתית, רגישות רגשית וגופנית. כאשר האלמנט לא מאוזן, הצפה רגשית, תנודות במצב הרוח, או קיפאון רגשי, כל מה שבקצה. אז ההשפעות זה בעצם קושי לאבד רגשות, לבסט רגשות בתוך החיים שלנו, בתוך המציאות, ותחושה של הצפה, או עודף של חמצן, עודף של רגש, עודף של בעצם אנרגיית חיים. אנחנו לא רוצים יותר מדי מכל דבר, אפילו לא מאנרגיית החיים. לאיזון אלמנט המים נבצע את תנוחת הפרפר. כפות רגליים כף אל כף. ידיים מונחות באזור כפות הרגליים, ונתחיל להניע ברכיים, גב זקוף, נשימה, חיוך עדין. נרכך הבעת פנים, לסת, נמשיך לנשום עמוק. וקצת נגביר את התנועתיות של הפרפר. מעולה. נניח כפות ידיים על כפות הרגליים. בעזרת המרפקים נדחוף את הרגליים כלפי מטה ונרפה ראש. ננשום.
נרגיש את המתיחה הנעימה, נרכך את הגוף. הנשימה מאפשרת לרכך קיבוצים פיזיים, מנטליים, רגשיים. נעזר בנשימה ובמודעות שלנו אל חלקי הגוף השונים. שאיפה אחרונה כאן. נשיפה. ובשאיפה הבאה נעלה בעדינות. נשען אחורה, כפות ידיים, לפנות פנימה, פיסוק. נניע קצת הרגליים מצד לצד. נשחרר את האגן. נניע את המים שלנו. תנועה מבוסתת, נעימה של המים. ונוסיף גם ידיים מאחורי הגב. צד שני. חזרה. המנח השני לוויסות אלמנט המים הוא ספינקס. נשכב על הבטן, נניח מרפקים מתחת לכתפיים, כפות ידיים ישרות. כתפיים אקטיביות, ישבנים נינוחים. ננשום עמוק אל הבטן. הלב רוצה להיפתח. הישבנים והאגן רפואים. רכות בפנים, אפשר לעשות חיוך עדין. ונמשיך לנשום. אם זה מרגיש נוח, אפשר לעצום עיניים. נרכך כפות ידיים. החלק היחיד שנשאר אקטיבי זה השכמות שצומחות, כתפיים שדוחפות, ולגוף עליון כלפי מעלה. לאט לאט נרפה, נניח לחי על הכרית של כפות הידיים. הגודלים יחד, עקבים נפתחים לצדדים, נרפה על הבטן. נסכים להתאמך ולקבל את החיבוק הנעים הזה מהאדמה. ננשום אל הבטן, נרגיש את התנועה העדינה של הגב התחתון בעקבות הנשימה. אני עטופה, אני עטוף, אני מוגנת, אני מוגן. נבצע נשימת נחיריים מתחלפת, או בשמה המקצועי אנלומה וילומה. הנשימה הזאת היא בעצם יוצרת ויסות ואיזון בין החלק הנגבי והזכרי בתוכי, בין החום לקור, ואפשר להגיד שזה יוצר ויסות רגשי. אז אנחנו שוב נשב ישיבה מסוכלת, ישיבה שנוחה לנו, גב זקוף. נוודא שהנחיריים שלנו נושמות כל נחיר, נבדוק רגע. אם לא נושמות, נקנח את האף, ואם נושמות באופן חלקי, נעבוד עם מה שיש. יד ימין, נניח אותה באופן כזה ששתי האצבעות המרכזיות נוגעות בשורש כף היד, ושלושת האצבעות הנותרות נפתחות לצדדים. האגודל, התפקיד שלו לסגור נחיר ימין, ושתי האצבעות הקיצוניות תפקידן לסגור נחיר שמאל. זה בעצם הכלי עבודה שלנו. המרפק צמוד אל הגוף כדי שהיד לא תתעייף. זה מרפק צמוד אל הגוף, הגב זקוף, הראש מביט קדימה, במרכז. יד שמאל יכולה להיות מונחת כף יד כלפי מעלה, נינוחה. אז אנחנו נסגור נחיר, ניקח שאיפה משמאל, ואז נסגור נחיר שמאל, ונוציא לימין. אני אתן את כל ההנחיה ואת כל הדגשים והספירה. אנחנו נעשה שאיפה ל4, עצירה ל2 שניות, נשיפה ל8. ואולי גם בהמשך נעלה את העצירה
ל4, אבל נתחיל מעצירה ל2 שניות. דגש חשוב פשוט להרגיש שאני לא נלחמת, ואני לא נלחם בעצירות האלה או במשך הנשיפה. כל נשימה שקורית היא מאוד רכה, מאוד עדינה. יש שם אלמנט של אני סומך, אני סומכת על הנשימה, על הגוף שלי. גם אם לא לקחתי המון חמצן, אני עדיין יכולה להחזיק בפנים את המעט חמצן שלקחתי, ואני יכולה לשחרר אותו. יש שם איזשהו אלמנט של לסמוך על הגוף הזה, על הנשימה הזאת. וכמובן להקשיב, לא למתוח את עצמנו לקצה היכולת. אז נניח שוב כף היד, כמו שהסברנו, מרפק צמוד על הגוף, יד שמאל, פונה כלפי מעלה. ניקח שאיפה משתי הנחיריים, נסגור אגודל ימין על נחיר ימין, וננשוף דרך שמאל. וסגור, שאיפה משמאל, נסגור את שתי הנחיריים, נשיפה לימין. שאיפה לימין, 1, 2, 3, 4, עצירה, 1, 2, שמאל ננשוף, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, שמאל שאיפה, נמלא בטן, בתחזה, כתפיים, נעצור. ימין ננשוף ברכות, גוף נינוח. ימין שאיפה, נמלא בטן בתחזה, נעצור. שמאל ננשוף ברכות, לאט, לאט. שמאל שאיפה, נתרחב. נעצור. ימין ננשוף, לאט. שאיפה מימין, אפשר לעצום עיניים אם זה מרגיש נוח, נעצור, ריכוז בין הגבות. שמאל ננשוף את האוויר בשליטה, נעצור, שאיפה משמאל, עצירה, ימין ננשוף, ימין שאיפה, עצירה, שמאל ננשוף לאט ברכות, סיבוב אחרון, שמאל שאיפה, עצירה, גוף נינוח, כתפיים רפויות, פנים רכות, ימין ננשוף, ימין שאיפה, נמלא, נעצור, עצירה אחרונה, שמאל ננשוף, לאט, לאט. נוריד יד אל הברך, שאיפה שתי הנחיריים. נתבונן על הנשימה, על התחושות העדינות, ברמה הפיזית והמנטלית. ידיים אל הלב, תודה רבה. אלמנט האש, כוח העיכול, כוח רצון, טרנספורמציה. כשהאלמנט הזה מאוזן, אז אנחנו זוכים במיקוד, חיוניות, עיכול רגשי ועיכול של המזון, טוב יותר, חיוני יותר, הרבה מוטיבציה, יוזמות, השראה, יצירתיות, תשוקה לחיים האלה. כאשר הוא לא מאוזן, מדובר בכעס, תסכול, חוסר סבלנות, חולשה, חוסר מיקוד. זה יכול להיות כעס שמופנה או החוצה או פנימה. עכשיו, בעיות בעיכול זה תופעה
כשהאלמנט הזה לא מאוזן, או שהעיכול חלש, או שהעיכול שורף את עצמו. חוסר מיקוד ושיפוט עצמי מוגזם. זאת אש שמופנית פנימה, כלפי עצמנו. אנחנו רוצים לאזן את אלמנט האש, לכן נפעיל את מרכז הגוף. האש היא באזור מקלט השמש, לא סתם קיבלה את השם הזה שמש. שמש זאת האש של היקום שלנו, וההיבט של השמש נמצא באזור השרעפת. לכן אנחנו רוצים לחזק את האזור הזה כדי לאזן את האלמנט הזה. תרגיל ראשון, נעבור לשכיבה על הגב. אנחנו נחבק בערך ימין עלינו, רגל שמאל ישרה, ונרים את הגב לעבר בערך ימין. נחליף בין הרגליים. נחליף בין הרגליים. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. נעשה בקצב מהיר. ננשוף, ננשוף. חד, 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 בטן חזקה. חיוך. ונשחרר. שאיפה ונשיפה. עוד אחת. יופי. נמשיך לתרגיל שנקרא הסירה. ישב ברגליים ישרות. ידיים ישרות. נתחיל להניע את הגוף אחורה. וננתק רגל. רגל. נמצא את היציבות. ננשום. נחזיק כמה זמן שמתאים לנו. ונשחרר. שאיפה ונשיפה. מעולה. נחזור על התרגיל של הסירה שוב. נתיישב. ידיים לפנים. תן לגב לקחת אחורה. נרים רגל, נרים רגל, נמצא את היציבות. נמשיך לנשום. נרגיש את הרעד. וננסה לרדת למטה על ידי אחיזה בחבלים. נרד למטה וננסה לעלות למעלה על ידי משיכה ידיים ורגליים. מעולה. וננסה לרדת על ידי ידיים ורגליים. חבלים דמיוניים נעלה. חבלים דמיוניים נרד. ושוב. ושוב. נעשה את התנועות האלה כמה שניתן. יותר רחבות, יותר מאתגרות. כל הגוף פועל, מרכז הגוף חזק. פעם אחרונה. ונשחרר, שאיפה. נשיפה, נשכב על הגב, נחבק ברכיים, נתגלגל מצד לצד, נעשה קצת עיסוי לגב התחתון. מעולה. תן לו קצת אהבה. ונחזיר כפות רגליים על המזרון, יד על הלב, יד על הבטן. אפשר לפסק כפות רגליים, להפיל ברך על ברך. תתגלגל לצד ימין, ראש מונח על הזרוע הימנית, יד שמאל אל המזרון. נרים את עצמנו בעזרת יד שמאל, חזרה לישיבה. תרגיל נשימה לחיזוק אלמנט האש, ויסות אלמנט האש, נקרא קפלה בהתי. זה סוג של מפוח, נשימת מפוח. זה תרגיל נשימה שהוא נכנס לקטגוריה של תרגילי ניקוי הגוף מעולם היוגה. מה שקורה בנשימה הזאת, הריאות שלנו מתנקות. מרוב שאנחנו מקפיצים את השרעפת, אנחנו כמו מנערים שטיח. ככה מהאבק שלו, מנערים, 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 וכל האבק עף. וככה גם האבק, הפיח, העשן שנכנס לנו לדרכי הנשימה ומתיישב בריאות, ככה אנחנו מנערים אותו בעזרת תרגיל נשימה נפלא הזה. אנחנו נשב נוח, כפות ידיים פונות כלפי מעלה, גב זקוף, אם יש צורך נוסיף כרית.
נמצא לנו את הישיבה הנוחה. אם יש צורך אנחנו יכולים גם לשבת על כיסא כשהרגליים ב-90 מעלות. ניקח שאיפה דרך שתי הנחיריים וננשוף. אנחנו הולכים להוציא אוויר דרך האף ולהקפיץ את הבטן פנימה. לא מומלץ לבצע את התרגיל בימים הראשונים של הווסת. כשיש את הדימום החזק, לא מומלץ. לא מומלץ לבצע את התרגיל על בטן מלאה. עדיף לבצע אותו בבוקר, להתעורר עם העוצמות האלה של עוררות מצד אחד של האש ומצד שני איזון של מתחים. אנחנו מתחילים, ניקח שאיפה דרך שתי הנחיריים וננשוף, ובשאיפה הבאה נתחיל 30 פמפומים. שאיפה וננשוף. בטן פנימה, שוף, שוף, ננשוף. פה סגור, שוף, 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 שוף. עוד 10. שוף, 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 שוף. נשיפה, ניקח שאיפה דרך שתי הנחיריים. נשיפה, נתכונן לעצירה. שאיפה נוחה לא עמוקה מדי. ונעצור את האוויר בפנים, נערך את החמצן ללא מאמץ. מיקוד בין הגבות. נחזיק את החמצן בפנים כל זמן שמרגיש נוח. נחזיק עוד 10 שניות אם אנחנו עדיין בהחזקה. 5. ולאט לאט ננשוף דרך האף. שאיפה שתי הנחיריים. נשיפה. נמשיך לעוד 2 סבבים של קפלבאתי. סבב שני, 40 פמפומים. שאיפה. וננשוף. ננשוף. בטן פנימה. וסגור. עוד 10. קח שאיפה, שתי הנחיריים. נשיפה דרך האף, פנים רכות, כתפיים רפויות. שאיפה נמלא בטן, בטח הזה, כתפיים. נשיפה רכה, רכה. נתכונן לעצירה. ניקח שאיפה דרך שתי הנחיריים. נעצור. נערך את החמצן ללא מאמץ. נמקד תשומת לב בין הגבות. נחזיק 30 שניות או כל זמן שמרגיש נוח. גוף נינוח ורפוי. לאט לאט ננשוף מי שעדיין מחזיק או מחזיקה. שאיפה. שאיפה. סבב שלישי של פמפומים. אנחנו כל פעם מכניסים בטן פנימה והאוויר יוצא. שרפת קופצת. כך שאיפה נתכונן. וננשוף. שוף, שוף. הן, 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 עוד 10. הן, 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 הן. שוף את כל האוויר, שאיפה נמלא. נשיפה נרוקן.
אלה היו 50 פמפומים, שאיפה נמלא. נשיפה, נרוקן, נתכונן לעצירה, שאיפה נוחה לא עמוקה מדי. נעצור את האוויר בפנים. 40 שניות או כל זמן שמרגיש נוח. תשומת לב בין הגבות. גוף נינוח ויציב. עוד 10 שניות, רק אם זה נעים. לאט לאט ננשוף דרך האף. שאיפה נמלא. נשיפה. ננשום באופן טבעי. נחוש את התופעות העדינות שהגיעו בעקבות רגיל הנשימה. נרפה את הגב, את כל הגוף על המזרון, נשכב. ההרפיה סופית מאפשרת לנו לספוג את יתרונות הפרנה ימה. אלמנט האוויר, תנועה, מחשבה ותקשורת. כאשר האלמנט הזה מאוזן, כלילות, בהירות מחשבתית, רוגע. רוגע עם התנועות שלנו, רוגע תנועתי. כאשר לא מאוזן, אנחנו בחוסר שקט, תזזיתיות, פיזור של עצמנו, אנחנו מפוזרים כזה, קושי להירגע. ההשפעה על הגופים שלנו, אנחנו חווים מחשבות טורדניות. האנרגיה מפוזרת, לא ממוקדת. לאיזון אלמנט האוויר, אנחנו נבצע פיתול בשכיבה, בשילוב נשימת אוג'אי. נשימת אוג'אי זאת נשימה שקורית עם גרון כזה, חיכוך מסוים בגרון. אנחנו מוציאים אוויר דרך האף, אבל מעבירים אותו דרך גרון צר. זה יכול להישמע באופן כזה. יש עוצמות, כמו מין נחירה כזאת קטנה, שהיא גרונית. אפשר לעשות את זה בכל מיני עוצמות, תראו מה הכי מתאים ומסתדר לכם. ובואו נשכב על הגב, נכפוף ברכיים אלינו, נשלח את שתי הברכיים לצד ימין, יד ימין מונחת על ברך שמאל, יד שמאל נפתחת הצידה, אם הצוואר מאפשר, גם את הצוואר נביט איתו הצידה. רגע נתרגל למנח, ונשלב בתוכו את נשימת האוג'אי. גם בשאיפה הגרון מקובץ, גם בנשיפה. גוף נינוח, היד שתומכת בברך רפויה. האגן שלב ורפוי. הקיבוץ הגרוני הזה בהוצאת אוויר גורם לאוויר לצאת בצורה מאוד מאוד איטית ומבוסתת. כנ"ל גם הכניסה של האוויר. מה שמכניס לתוך גבולות את אלמנט האוויר בשילוב עם המנח. ולאט לאט נחזיר את שתי הברכיים אל המרכז. שאיפה ונשיפה, וצד שני. ברכיים לצד שמאל, יד שמאל מונחת על הברך העליונה, יד ימין נפתחת ימינה, מבט ימינה, אם הצוואר מאפשר זאת. נתרגל למנח, נרפה את הגוף, נרפה את היד שתומכת בברך. נרכך אגן, הבעת פנים, שרירי העיניים והלסת.
נפעיל את נשימת אוג'אי. ובשאיפה הבאה נחזור למרכז. נחבק ברכיים, נתגלגל מצד לצד. ונרפה. אפשר לצאת מהשכיבה הזאת על ידי גלגול על צד ימין, יד שמאל. דוחפת את הקרקע לישיבה. אלמנט המרחב. אז זה מייצג תודעה, השראה ומרחב. תחושת פתיחות, חיבור רוחני, הקשבה פנימית. זה כשהאלמנט מאוזן. לא מאוזן, ניתוק מהגוף, חוסר נוכחות, קושי להתחבר לאחרים. כשהוא לא מאוזן, חווים תחושה של ריקנות, ניתוק רוחני. התרגילים שלנו זה תרגיל הנשימה לאיזון אלמנט המרחב, הוא זמזום הדבורה. הוא מרחיב את ההקשבה פנימה ומאזן את המרחב התודעתי. כיצד מתבצע זמזום הדבורה? אז אנחנו משתמשים באגודלים שלנו כדי לסגור את האוזניים, ואנחנו משתמשים בכפות ידיים כדי לסגור את העיניים. וככה אנחנו מכנסים חושים, והסגירה של האוזניים יוצרת תיבת תעודה, כאשר אנחנו מוציאים את הזמזום שנשמע ככה, אנחנו פשוט יוצרים את התיבת תעודה הזאת. אז בואו ביחד נעשה 3 פעמים. כל פעם נוציא עד שכבר אין לנו מה להוציא. ניקח שאיפה, נכין את האגודלים והעיניים, והוצאת אוויר, זמזום. נוריד ידיים, שאיפה דרך שתי הנחיריים. העיניים עצומות. רק נחוש. החיבור שלנו פנימה. תרגיל נוסף של זמזום הדבורה בווריאציה של נשימת נחיריים מתחלפת. אז כמו שכבר למדנו, להניח את היד הימנית באופן כזה, שהאגודל בחוץ ושתי האצבעות בקצה הם גם יוצאות החוצה. יד שמאל מונחת כף היד כלפי מעלה. אנחנו הולכות והולכים להוציא זמזום של דבורה מנחיר שמאל, מנחיר ימין ומשתי הנחיריים יחד, ובסיום אנחנו נעצור את הנשימה. בואו ניקח שאיפה, נתכונן, גב זקוף, ראש במרכז, שאיפה. נסגור נחיר ימין עם אגודל ימין ונוציא דרך שמאל. שאיפה משמאל. נשיפה לימין. שאיפה מימין. שתי הנחיריים יחד. שאיפה משתי הנחיריים.
נשיפה, מתכונן לעצירה. שאיפה נוחה לא עמוקה מדי. נעצור, ריכוז בין הגבות. גוף נינוח ויציב. נחזיק את האוויר בפנים לכל זמן שמרגיש לנו נוח ונעים. ברגע שהנשימה מבקשת לחזור, נחזיר אותה. תודה רבה. ההרפיה על הגב, תנוחת השווסנה, תנוחת ההרפיה. אנחנו נשכבים על הגב, מפסקים רגליים ברוחב המזרון, ידיים כחצי מטר מהגוף, כאשר כפות הידיים פונות כלפי מעלה. אנחנו עוצמים את העיניים ברכות. אנחנו מפנים את תשומת הלב אל הנשימה, אל התחושה של התמיכה של הגוף בקרקע, ונותנים לגוף ממש להרפות כל מתח, ברמה הפיזית או מנטלית. אפשר לחוש ממש את החוויה המדיטטיבית הזאת, להרפיה על הגב. כאן לשים מוזיקה מרגיעה, ולסרוק את הגוף באופן מנטלי, איבר אחר איבר. כפות הרגליים רפויות. שוקיים, ברכיים, יריחיים. אגן וישבנים, רפואיים. בטן ובית החזה נינוחים, רכים, רפואיים. נרפה גב, גב תחתון, אמצעי ועליון, רפוי, נינוח. שכמות, כתפיים ועורף, רפואיים. רפואיים. כפות ידיים, מפרקי כף היד, אמות, מרפקים וזרועות. ידיים רפויות, רפויות. עורף, גרון, ראש ופנים רפואיים. מצח, עיניים, לסת, חלל הפה. רפואיים לגמרי. כל הגוף שלי רפוי ונינוח. עם כל שאיפה, בטן ובית החזה מתמלאים. הוצאת אוויר, גוף נמס ומרפא עוד קצת. על מנת לצאת מההרפיה, לאט לאט נעמיק את הנשימה. לאט לאט נניע את אצבעות הידיים והרגליים. כמו תינוק שמתעורר לחיים ומגלה את התנועה. צמיד רגליים יחד, ידיים מעבר לראש, נימתח מתיחה טובה טובה של כל הגוף, עם יוצא פיוק, מעולה. ונתגלגל לשכיבה על הצד, עובר על הצד, כמה רגעים. הראש מונח על הזרוע הימנית. כמה רגעים של התבוננות על התחושות. ובעזרת יד שמאל נרים את עצמנו לישיבה. הכלים האלה נועדו בשבילנו. יש להם השפעה מיידית על הגוף והנפש שלנו. ואני אשמח לשמוע מה התחברתם, מה עשה לכם נעים, איזה תרגיל ממש נגע לכם בנקודה. ואולי יש לכם איזושהי בקשות לווריאציה כלשהי בתרגיל,
או בפיזי או בנשימה. איזה אלמנט הרגיש לכם הכי מודגש, ממש ברגע הזה שצפיתם בסרטון, ומה עזר? לבסט את האלמנט. אז אפשר להביא, כדי לתרגל את זה, כיסא, מזרון, שטיח, ולא צריך תנאים יותר מדי גרנדיוזיים. זה הכיף שיש ביוגה. אנחנו לא צריכים כלום, רק את עצמנו, את הנשימה שלנו, את הגוף שלנו, את הנכונות לפנות לעצמנו. את 10 דקות האלה ביום, זה יכול להיות בבוקר, בצהריים, בערב, מתי שיש לנו את 10 דקות האלה בפרטיות. נעניק לעצמנו את האהבה הזאת, את הטיפוח הזה. אז מקווה שנהנתם, ומאחלת לכם בריאות פיזית, נפשית, של כל הגופים. תודה רבה.